היי! היי! רביעי היסטרי. היסטרי. כן. אז מה קורה? מה העניינים? בסדר, מה המצב? ברוכים הבאים לרביעי היסטרי. ברוכים הבאים לרביעי היסטרי, על הפרק הראשון שלנו. רגע, לפני הפרק הראשון שלנו, מי את? לא, אני מציגה את עצמי בפרק הראשון שלנו. הפרק הראשון שלנו, כן. טוב, אז מי אני? מי אנחנו? מי אנחנו? כלום ושום דבר. האמת שקודם כל אנחנו כלום ושום דבר בעולם הזה, בטוח. ספציפית כרגע, בישות הנוכחית שלי, אני נעמה. פרק, כן, סליחה. אני נעמה קציר. אימא ל3 ילדים, נשואה לגיא. הבכור שלי, בן 18, הוא האלרגי אצלנו במשפחה. ואני פה וגם את האלרגית במשפחה חמודה. כן, אבל הסיפור פה הוא לא אני. לא משנה, את מציגה את סתם יש לי עצמך. יתרון עלייך, כי אני אלרגית למזון. אבל אני לא הסיפור. ואני בעמותה כבר די הרבה שנים פעילה. ב4 שנים האחרונות לקחתי על עצמי גם את תפקיד הנחשף. את הטייטל, באמת, שהנחשף. להיות יו"ר העמותה, אבל באמת שאין דבר כזה, כי בסוף יש ועד לעמותה. אני רק לפעמים הפנים או הכל, אבל באמת שיש פה עשייה... חתיכת קול את גם. אני חתיכת קול כשאני רוצה. אבל יש פה באמת עשייה... אנחנו שמחים שאת הקול שלנו. עשייה ענפה וחשובה של הרבה מאוד אנשים מאחורי הקלעים בוועד. תציגי את עצמך גם. אני ריקי. היי ריקי. היי. אני ריקי, ואני אימא ל2 ילדים. הגדול שלי בן 16 הוא האלרגי שלנו. גם הקטנה שלי הייתה אלרגית, אבל זה עבר בגיל 1.5 שנה, אז זה לא נחשב. לא נחשב. אבל כן, הגדול שלי בן 16 הוא האלרגי באקסטרים שלי. וזהו, ואני כאן בעמותה, בוועד העמותה, די הרבה שנים. לא נגיד מספרים, לא נדבר על מספרים, זה כמו גיל, לא שואלים את זה. ככה לא, גם יכולנו לחשב אחורה. בואי, אמרנו שיש ב-16 ו-18, זה לא נראה טוב. הגילאים של הילדים די מסגירים את הזקנה פה. כן. לפני שאנחנו מתחילות את הפרק הראשון שלנו, אנחנו רק נגיד את המובן מאליו, אבל נגיד אותו בכל זאת. צריך להגיד. אנחנו מצלמות עדיין בימי מלחמה. יש לנו חיילים שנלחמים פה בשביל שיהיה לנו מדינה. שישמור עלינו, בשבילנו. ויש לנו עדיין בשלב הזה 134 חטופים במנהרות של המפלצות. שאנחנו מאוד רוצים שיחזרו הביתה. נשים וילדים וגברים וצעירים וזקנים. אנשים. והלב שלנו בעזה. הלב שלנו בעזה. ממש הלב שלנו בעזה, אנחנו מאוד מחכים שהם יחזרו הביתה. אפילו שאנחנו כאן באמת מקליטות פודקאסט שהוא לא קשור לנושא, שום דבר הוא לא קשור. הכל קשור. הכל קשור, הכל בצל של זה, הכל אסור להתרגל. פשוט אסור להתרגל. אז גם מכאן אנחנו... שולחים אליהם את המחשבות שלנו ואת התפילות ואת כל מה שאפשר, ומחכים שיחזרו הביתה מהר. שלוואי שיחזרו. היום, ממש. נאו. כן. תראי להם את הציפורניים שלך. גם הציפורניים שלי משתתפות במאבק. כן. כן, אז שנייה. במעבר חד. מעבר חד, כן. אין דרך לעשות מעבר חד. כאילו במעבר לא חד. באירוע הזה. אבל, טוב, מה זה רביעי היסטרי? מה זה רביעי היסטרי? מה זה רביעי היסטרי? קודם כל היסטרי, שאנחנו מקליטות עכשיו את הרביעי היסטרי. הרביעי היסטרי הזה שהוא במוחנו הקודח כבר כמעט שנה, כן, וכל פעם דיברנו על זה, וזה אמרנו, צריכות להתחיל. זה התחיל מחצי בדיחה, ואז איכשהו התגלגל למציאות, כי הבנו שזה משהו כל כך... המוח שלנו כל כך מעוות. 2 בלילה, מה ציפית ב2 בלילה שנחשוב על דברים? בדיוק. כן, אז לא, אבל אני חושבת שהגענו למסקנות שיש פער מאוד גדול
בין מה שחושבים של לחיות עם אלרגיה למזון, לבין מה שזה באמת לחיות עם אלרגיה למזון. כן, אבל אני רוצה רגע שנייה שעוד נתעכב על למה קראנו לרביעי היסטרי. אוקיי. כן, אז קודם כל, למה קראנו לרביעי היסטרי? ריקי? כן, כי אחד זה היסטרי, אוקיי? אוקיי. 2. וזה גם קורה ביום רביעי. יום רביעי זה מטורף. גאונות. גאונות. קופי גאוני. וכי העולם מתעקש כל הזמן להעליב אותנו כשקוראים לנו היסטריות. כן, הקטע של ההיסטרים וההיסטריות, החלטנו שפשוט אי אפשר לעלוב בנו יותר עם המילת גנאי הזאת, אז קודם כל היא לא גנאי, הנה אנחנו כאן רביעי היסטריות גאות, ואנחנו פה כדי לנרמל את ההיסטריה, שאגב בעינינו היא לא היסטריה, גם בואי נבהיר, כן? מציאותיות לחלוטין. וגם אם אתם רוצים לקרוא לזה היסטריה, כל מי שרוצה לעלוב בנו עם ההיסטריה, זה אחלה. אנחנו לא נעלבות מזה יותר, הכל סבבה. ואנחנו גם אומרות לכם, אל תעלבו מזה יותר. מי שרואה אתכם היסטריים, סבבה, אחלה, זה שלו. כן. זה הכי חשוב. הרווחנו את ההיסטריה. אין מה לעשות. הרווחנו את ההיסטריה שלנו ביושר. זה המשפט שאת תמיד אומרת, ואני מאוד מסכימה איתך. כי בואי, אני חושבת שלחיות במציאות שבה אנחנו חיים, והיא לגמרי עולם מקביל משאר האנשים שחיים פה לידינו, אוקיי? אני חושבת שאנחנו הרגשנו טעימה קטנה שזה שתינו, כשבפעם הראשונה לקחנו את הילדים הלא אלרגיים שלנו ליום הולדת. כן, לגמרי, אבל אני רוצה לומר, מה? אני רוצה לומר, אבל גם שאת צודקת ממש, כאילו אנחנו חיות, יש לנו כאילו קצת עולם מקביל לעולם הרגיל, אבל שגם בסוף היום ממרום ניסיוננו של 16 שנים ו18 שנים, אז אנחנו יכולות גם להגיד תודה. כן, חד משמעית. תודה שכל מה שאנחנו מתמודדות איתו, זה אלרגיה. זה אלרגיה למזון. עם זה אנחנו מסתדרים. לוקח זמן ללמוד להסתדר, אז אנחנו מסתדרים. תנו לי רק את האלרגיה של הילד שלי. רק את הצרות של עצמי. את הצרות של מישהו אחר. וגילינו, אני חושבת, שעם המורכבות ועם הקושי ועם החרדות שהן מלוות והן חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, בסוף באמת הילדים שלנו הם ילדים בריאים. ואם אנחנו מוצאים את הדרך הנכונה, גם לחיות לצד האלרגיה שלנו, אז הם לא רק ילדים בריאים פיזית, הם גם בריאים נפשית, ואולי גם אנחנו יכולות אפילו להיות קצת יותר בריאות נפשית, למרות שבמקרה שלנו ספציפית, לא, אבל אולי נוכל להעביר את זה לאנשים אחרים. יכול להיות, ננסה. טוב, אז מה קורה לנו פה? אז מה אנחנו עושות פה ברביעי היסטרי? קודם כל אנחנו מוחאים כפיים לכל ההורים, לילדים אלרגיים, לכל המשפחות הילדים אלרגיים, כי מגיע להם. כי מגיע לנו פשוט. כפיים, אחותי. כפיים. כן, אז מה יהיה בהמשך? כן. אנחנו פה כדי לדבר על הדברים שלא מדברים עליהם. על הצדדים בחיים עם אלרגיה למזון, שאף אחד לא מדבר עליהם, וגם לנו קשה לפעמים לדבר עליהם. כן, אני חושבת שפשוט לא מדברים עליהם מכמה סיבות. אחד, כי בדרך כלל אנחנו עסוקים או עסוקות, קודם כל בלשרוד. כן, נכון, בלשמור על החיים של הילדים שלנו, כאילו, איך מזהים תגובה אלרגית, איך מטפלים בתגובה אלרגית, איך הסביבה נותנת מענים לזה, כאילו כללים, נהלים. הגננת, המורה, הטיול שנתי. אבל כאילו כל היתר הוא לא בהכרח מדובר. הוא לא, כן, הוא לא. הוא מדובר אולי בינינו, את יודעת, נגיד, בשיחות בין חברות אולי, או דברים כאלה, אבל הוא לא מדובר ברמה... שוב, וזה מאוד תלוי אם יש לה חברה שחיה את זה, כי מאוד קשה לחברות מבחוץ להבין מה באמת קורה. רק חברות שחיות את זה. ואנחנו נדבר פה, מבחינתי אנחנו מדברות פה על הכל. מההתמודדות בגיל ינקות, אבל כשאני מדברת על התמודדות, היא לא רק ההתמודדות הזאת הפיזית, זאת שאנחנו... הרגשית והסביבתית והחברתית, ועל הבדידות הגדולה, שלפעמים היא מנת חלקם של ההורים של הילדים האלרגיים, כי התחושה הזאת שכזה אף אחד לא מבין אותך, ואת לבד בתוך הדבר הזה. ובאירועים משפחתיים שאת מוצאת אותך פתאום לא מגיעה, כי את לא יכולה להגיע. כן, הנה משהו שלא מדובר למשל, זה לפעמים תגובות מהמשפחה. דווקא מהמקום כאילו הקרוב שלנו,
שהוא הבית שלנו, המקום הבטוח שלנו, שאנחנו מצפים להיות מחובקים ועטופים וכולי, זו לא מנת חלקם של כולם. זה לא תמיד. זה לא תמיד. והרבה פעמים זה גם... משפחה מורחבת גם, זה לא קל. זה לא קל, והרבה מאוד פעמים זה גם מאוד מאוד מגביר את התחושה הזאת של הלבד. נכון. אז אנחנו נדבר על זה, ואנחנו נדבר ואנחנו שתינו חווינו את זה, זאת אומרת, זה שאנחנו פה ואנחנו חברות והכל אחלה, אבל בתחילת הדרך אני חושבת ששתינו חווינו והרגשנו על בשרנו את תחושת הבדידות הזו. נכון, אבל וחוסר האונים. אני חושבת אבל גם שהיום, אם נגיד הייתי נתקלת בזה היום היו לי הרבה יותר כלים. ברור, אני חושבת שהעמותה עשתה פה עבודה מדהימה בהעלאת המודעות, כי לי לא היה מושג בכלל מה זה אלרגיה למזון כשזה קרה אצלנו. כשיונתן, נכווה את התגובה הראשונה שלנו, הייתי בהלם מוחלט, זה לא עלה על דעתי בכלל בין שלל האופציות הקיימות, כאילו זה לא... אני רוצה אבל שנבין רגע, שיש גם את ההלם הראשוני, ויש את הפחד ואת החרדה שנלווים לזה, ואת ההתאמה של הסביבה שלך, ואת ההתאמה של החיים שלך, ולפעמים יש גם פער מאוד מאוד גדול בין הרגע שאת חושבת שהייתה אולי איזו תגובה אלרגית כזה, עד ההבחנה הרשמית, ואנחנו נדבר על הכל. וגם על איך זה להיות אחים לילדים אלרגיים, וגם איך זה להיות אימא לילד אלרגיים. בדיוק, אנחנו נדבר על הכל בפודקאסט הזה, גם על מתבגרים, וגם על האימהות, וגם על המשפחה, וגם על האחים, וגם אנחנו רוצים לשמוע מכם מה מעניין אתכם לדבר עליו, אם יש משהו שלא חשבנו לדבר עליו, ותאמינו לנו שיש לנו מה להגיד על הכל, רק תבקשו כמו שאומרים. כל מה שאנחנו צריכות זה פתחון פה. רק שיתנו לנו את הבמה, אנחנו יכולות ללרלר את עצמנו לדעת הרי כל החיים, מעכשיו עד שנמות אנחנו יכולות ללרלר את עצמנו. כשמישהו משאיר אותנו לבד. אנחנו לא אחראיות על התוצאות. לא. אוקיי, אז נושא הפרק שלנו היום. מה נושא הפרק שלנו היום? כן, נושא הפרק שלנו היום. את רוצה להציג אותו? לא, אני רוצה להציג אותו ביחד. טוב, בסדר. היסטריות נולדות! לריקי יש שם כפתורים, היא עושה לפעמים כל מיני שטות עם הכפתורים, אם זה יצא משליטה, אני אחרים לה את זה. אז היסטריות נולדות, ריקי. זה הכל מפחד. כל פחד פה. היסטריות נולדות, מה זה היסטריות נולדות? את רוצה לספר? אני חושבת שהיסטריות נולדות, בחרנו לתת לזה את השם הזה. זה היום הזה שבו את מגלה שככל הנראה יש אלרגיה, אז יחד עם האלרגיה נולדת האמא האלרגית. אני קוראת לזה האלרגיה נזרקת לכיוונך. לגמרי, מותחת עלייך, ואז בעצם עם האלרגיה הזאת נולדת האמא האלרגית, שהיא האמא ההיסטרית, היא האמא החרדתית, אבל היא גם בסוף האמא הלוחמת, הנאבקת, החרדה. הגיבורה. וגם למה מותר להישבר לפעמים. זה כל כך הרבה דברים זה אמא ואבא, אנחנו מדברים בלשון נקבה, אבל זה פונה לכולם, סליחה, כן. נכון. או אמא ואמא. נכון. או אבא ואבא. אז באמת זה הרגע הזה שבעצם נולדות בך הרבה מאוד אמהות, שבסוף הן צריכות לחיות ביחד. בקואקזיסטנס שלא... בדיוק. אז זה הפרק הזה שלנו, מהרגע של הגילוי, בעצם עד נקרא לזה היום שאחרי, ואיך אתה בעצם, או איך את. ואנחנו לא מדברים על הפרטים הטכניים, אלא על ההתמודדות שלנו. אף אחד לא, כאילו תמיד מדברים על, אוקיי, איך לזהות כבר להגיד, איך לזריך, הכל טוב ויפה, אף אחד לא מדבר עלינו כאימא, איך אנחנו מתמודדים. מה הקטע הכי היסטרי? מה הקטע הכי היסטרי? היסטרי, בגילוי הזה של אלרגיה למזון. אם יש לך איזה בעיה בברך, אוקיי, או לילד שלך איזה בעיה ברגע, את הולכת לאורתופד, האורתופד שולח אותך לאיזה צילום, נותן לך כדור או נותן לך פיזיותרפיה, הוא כבר נותן לך את הטיפול, אוקיי? את אמורה להירפא, הבעיה אמורה להסתיים כתוצאה מהביקור שלך אצל הרופא. באלרגיה למזון, לא כך. זה קצת הפוך. זאת אומרת, את מגיעה לרופא, ושם הבעיה נוצרה. הוא
הוא נותן לך את החותמת, את יוצאת מהחדר שלו. חותמת, גזר דין, whatever, כן. בדיוק. ואת יוצאת מהחדר שלו בעצם לתוך עולם אחר, ממנו נכנסת, מציאות מקבילה, עבר דרך פורטל. פורטל. לא, נכנסת במציאות אחרת, את יוצאת למציאות אחרת, וההתמודדות שלך בתכלס, היא מתחילה בשנייה שאת סוגרת הדלת אצל הרופא האלרגולוג. וגם צריך להגיד גם, הבחנה של אלרגיה למזון, זה אלרגולוג. רק אצל אלרגולוג. גם אם הרופא ילדים שלכם סופר מגה מבין באלרגיה למזון, לא משנה. אלרגולוג הוא הרופא המוסמך, הוא הרופא שנותן את הסטמפה, את החותמת הסופית, הוא הרופא גם שצריך לעשות לכם את המעקב. ומעקב זה לא פחות חשוב מההבחנה. נכון. אבל אני חוזרת רגע למה שאמרנו קודם. ולמי שסובל מאסתמה, אז תדאגו גם להיות מעקב של רופא ריאות. זאת אומרת, בכל תחום תדאגו למעקב של רופא שמתמחה בתחום הזה. אני חוזרת עכשיו לרגע הזה שאת יוצאת מהדלת של הרופא, האלרגולוג שהיית בו, קיבלת את ההבחנה שהילד שלך אכן אלרגי, כמו שחשש. ולפעמים זה אגב לקח כמה חודשים בין הרגע הזה, ואת חיה לא לפעמים, בכמה חודשים. תמיד. כן, כמה חודשים לא, תראי, לא אצל כולם, מי שמקבל את התגובה ב-20, אז מקבל את הסטמפה של האלרגיה למזון, פשוט לא יודע למה עדיין, אבל כן, אבל יש איזשהם כמה חודשים של חרדה קיומית, אתה לא יודע בכלל מה לעשות. את לא יודעת מה לעשות. ולמה הוא אלרגי. את לא יודעת למה הוא אלרגי, את לא יודעת מה לעשות. את גם לא יודעת איך להתנהג אם חלילה יש לו תגובה אלרגית עכשיו, כי אין לך מושג, את פשוט כאילו... נזרקת לתוך העולם הזה. בין 4 חודשים לחצי שנה של חוסר ודאות מטורף. בלי שום חוסר אונים מוחלט. חוסר אונים מוחלט, ואני חושבת שהיום אבל, כאילו זה לא, תראו, אנחנו לא ניתן פה עצות רפואיות. ברור. בסדר? לא, התפקיד שלנו, אנחנו לא רופאות, אף אחת מאיתנו. מה כן? איפה היתרון? היתרון הוא בחוזק של קהילה. בגלל שאנחנו יודעות, וגם הם יודעים, אתם יודעים, שזר לא יבין זאת. בסדר? רק אנחנו יכולות להבין ולדעת את עצמנו, ולהבין את הפחד הזה והחרדה הזאת, והזכרת קודם שגם אני אלרגית, אז אני אגיד שעם כל זה שאני אלרגית בעצמי, ושגם אני בעצמי עברתי אירוע מאוד מאוד קיצוני, שום דבר לא משתווה לעובדה שיש לך ילד אלרגי ואת חוששת לילד שלך. אפילו שאת בעצמך חיה עם אלרגיה למזון, זה לא אותה חרדה, זה לא אותו פחד. ואני חיה עם הפוסט-טראומה שלי, מהתגובה שלי, הקשה. אגב, גם כאימא את מקבלת איזושהי פוסט-טראומה. ואני אומרת לך שהפוסט-טראומה שלי, מהתגובות של הילד שלי, הן פי 1000 יותר קשות מהפוסט-טראומה שלי על עצמי. אני חושבת שתמיד, יש לנו אגב את השיחה הזו, אחרי כל פעם שאחד מהילדים שלנו מקבל תגובה, אנחנו מדברות על כמה, לוקח לנו בערך שבוע רק להתאושש מהאירוע הזה. ממש. אנחנו כאילו חיות אותו שוב ושוב כן, ושוב ואז ושוב. את מרגישה שיש ימים שנמחקו לך מהחיים, כי את כל כך בתוך זה. כן, כן, אנחנו ממש נמצאות בתוך איזשהו אירוע מאוד מאוד טראומטי. וזה לא משנה כמה אנחנו יודעות שאם נפעל לפי הכללים ונזריק בזמן וזה, והכל יהיה בסדר. העובדה שאת נמצאת בסיטואציה שבה את יודעת את הסכנות שיכולות לקרות, לראות את הילד שלך נמצא בתוך אמבולנס עם כל המכשירים וגם בבית חולים והכל, ואת יודעת, גם את הצוות הרפואי רץ סביבו, כי מבינים את הסיטואציה. מבינים שיש פה, זה לא ילד ששבר את היד ואוקיי, נשים גבס והכל יהיה בזה. זאת אומרת, יש כאן סיטואציה רפואית אחרת, זה מכניס אותך לאיזשהו מצב מלחמתי כזה, וגם אני חושבת שאנחנו צריכות לדבר רגע על איך זה תמיד מלווה ברגשות אשם, גם אם אנחנו לא אשמות. אני רוצה להגיד שגם מלווה ברגשות אשם, וגם, ואני עוד שנייה אגע בעניין הזה של רגשות אשם, כי כאילו, את אומרת, מה, איך לא שמרתי על הילד שלי, כן? אבל זה בדיוק העניין, גם כשאנחנו ממש לא אשמות ולא יכלנו למנוע את זה, איכשהו אנחנו תמיד נשארות במקום הזה. אגב, אפרופו תחושת הבדידות שדיברנו עליה קודם, גם בזה יש תחושת בדידות מאוד, מאוד מאוד משמעותית. רציתי אבל גם להגיד משהו לגבי זה שאמרנו כשההיסטריות נולדות, כשאת נולדת כאימא לילד אלרגי, ודיברנו על זה שנולדות לוחמות ונולדות גיבורות, אפרופו חוסר ההבנה של הסביבה וחוסר ההבנה של לא רק של הסביבה כאילו הכללית, אלא גם של הסביבה המקצועית, בסדר? החינוכית, הרפואית וכולי.
אין הבנה באמת אמיתית על מה אנחנו נלחמים, לא. או נלחמות. לא. למה? כי את ואני ואתם יודעים ויודעות שהמלחמות שלנו הם כדי שהילדים שלנו, טוב, כמובן, קודם כל לשמור עליהם, כן, זה ברור, זה ברור. אבל המלחמות האמיתיות שלנו, מעבר לשמירה על החיים שלהם, זה מלחמה כדי שהם יהיו כמו כולם. שהם יהיו חלק. שהם יהיו חלק, שהם יהיו כמו כולם, שהם לא יפסידו, שהם יחיו חיים מלאים. כן. ובוא נגיד ככה, יש איזה טבע האדם, הוא תמיד להסיר או להזיז הצידה דברים שמפריעים לו בדרך. נכון. אני או אנחנו לא רוצות בסוף שהדבר הזה שמפריע בדרך זה הילד שלנו. על זה המלחמה שלנו. נכון. והרבה וגם פעמים... אנחנו עובדות קשה מאוד בשביל שהילדים שלנו פשוט ישתתפו, כמו כולם. ישתתפו. אנחנו עובדות פי 10 יותר מהורים אחרים. מה זה פי 10? פי מיליון. פי מיליון. את תמיד אנחנו תהיי באמת זאתי. עובדות בזה. לא, את תמיד תהיי זאתי שתהיה בוועד. את תמיד תהיי זאתי שתעשי את הקניות. שתתנדב להכין את העוגה. שתתנדב להכין את העוגה, או את העוגות, שכולם או את רבים על הפיצות. הכוסות החד פעמים. בדיוק, כוסות חד פעמיות זה אף פעם לא היה מנת חלקנו. זה לא אנחנו. ואת תמיד תהיי זאתי שמארחת, ואת תמיד, וכך הלאה וכך הלאה וכך הלאה. אנחנו עובדות מאוד מאוד קשה, כדי שהילדים שלנו יהיו כמו כולם, so called, אוקיי? והרבה פעמים הסביבה הזאת שדיברתי עליה קודם, לא מבינה את המלחמה הזאת שלנו. ואני חושבת שבפער הזה, של בין מה אנחנו צריכות להילחם עליו, ברגע שכבר אנחנו ההיסטריות שנולדו, לבין מה שהסביבה חושבת שאנחנו נלחמים עליו, כאילו יש פער שלא הצלחנו לגשר עליו עדיין. הם לא מבינים את זה עדיין. והרבה פעמים ההתנגדות אלינו, היא נובעת מחוסר ההבנה של המלחמה שלנו. נכון, אני מסכימה. זה שאנחנו, שוב, אנחנו לא נלחמים, אנחנו נלחמות כדי שהילדים שלנו יהיו בטוחים ויהיו חלק. אני רוצה אבל להגיד... שני דברים. נכון, חד משמעית, וזה בדיוק מה שאמרנו, כאילו המלחמה הזאת היא, לצערי הרב, יש לך כבר את האלרגיה, קיבלת אותה, קיבלתי יחד איתה גם את הדרגות של דרגות. את הדרגות. עכשיו את המפקדת של האירוע. כן. ואת צריכה לצאת ללחימה הזאת. נכון. אני רוצה אבל להגיד שאם אני חוזרת דקה רגע לעניין של ההתמודדות, דיברנו קודם על הרגע הזה שאתה יוצא מהרופא, שאת יוצאת מהרופא עם הילד שלך והחיים שלך בעצם מתחילים ואת נזרקת לתוך מציאות חדשה שאת לא מכירה. מותחת עליי, אז כן. אני חושבת שהיום כשאני מסתכלת על הדברים בראי של כל כך הרבה שנים שאנחנו בתוך זה, אני חושבת שאם יש משהו שאני מאוד מאוד גאה בו ושעזר לי באמת לאורך כל החיים עד היום, זה שמגיל מאוד מאוד צעיר חינכנו, או אני חינכתי את הילד שלי לדעת לשמור על עצמו. כן. ובהקשר הזה, זה גם נותן לו את הביטחון. נכון. זה נותן גם לך את הביטחון. וזה גם מאפשר לך להסתכל על החיים בדרך כזו, שאומרת וואו, הוא באמת יכול לשמור על עצמו ולהסתדר, ואני זוכרת את עצמי, אומרת לכל מי שסבב אותנו, אם זה גננות, אם זה הורים אחרים, אם זה, כבר מהרגע שהוא היה בן 3, אני סומכת על הילד שלי יותר מעל כולם, שמחתי עליו יותר מאשר כל מבוגר אחר שהיה לידו, כי ידעתי שחינכתי אותו לזה, תמיד לשאול, תמיד לבדוק, לא לאכול אם הוא לא יודע, לדעת שתמיד יש מה שיעזור לו, ואני רוצה שכשאנחנו כבר מדברות פה, אז שגם ההורים, אתם תדעו, שיש לכם את היכולת הזאת. כן, אני חושבת שהדבר הכי חשוב, ואתמול הייתה לי במקרה שיחה עם אמא על זה, בדיוק על הנושאים האלה. זה נורא, את יודעת, אנחנו מחנכים את הילדים שלנו לפי הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים היום, ברגע הזה שאנחנו נמצאים בו, אבל אנחנו צריכים לחנך את הילדים שלנו היום, מתוך מחשבה למה קורה כשהם יהיו בני 18. זאת אומרת, אנחנו צריכים, התפקיד שלנו כהורים, על אחת כמה וכמה, כשאנחנו הורים לילדים עם אלרגיה למזון, זה להכין אותם לעולם, ולהכין אותם לעולם זה אומר מגיל מאוד מאוד צעיר, כמה שזה לא הוגן, לתת להם אחריות על החיים שלהם, וללמד אותם לשמור על עצמם, ולשאול שאלות. אבל ההורים ששומעים אותנו, הם צריכים לדעת שני דברים. לחנך את הילד, תמיד לבדוק ותמיד לשאול. כן. במיוחד ילדים שעוד לא קוראים וזה, אבל גם ילדים שכבר קוראים, שהם כבר בגילי היסודי. תמיד, לא לסמוך על אף אחד. אגב, על הילד שלי, אני אומרת גם, אל תסמוך עליי. כשאני קונה משהו חדש, ושואל אותי, אמא, בדקת את זה? אני אומרת, לא, תבדוק אתה עוד פעם. בדיוק.
אז אחד... אל תסמוך לא עליי ולא על אף אחד, רק על עצמך. אז תדאגו לזה שהילדים שלכם ידעו לשמור על עצמם. כן. והדבר השני שתדאגו לעשות, זה לחנך את הילדים שלכם לזה, שהם יכולים לדאוג לעצמם אם חלילה קורה משהו. יש מה שיציל אותם, יש להם איך להינצל באותו רגע, זה המזרק שלהם, והם צריכים לדעת את זה מגיל 0 ולא לפחד ממנו. נכון. ואגב, דיברנו על הפחד מהמזרק, צריך לקחת בחשבון שזה משהו שנוכח בחיים של כולם. לא, הוא נחלתם של ההורים ושל הילדים. כן, וזה הגיע לכולם, גם מי שזה לא קיים אצלו עכשיו, זה בסוף, תמיד יש איזשהו שלב שזה מגיע אלינו, וזה משהו שחייבים להתמודד איתו, כי המזרק בסוף הוא החבר הכי טוב שלנו, והוא הסיבה היחידה שאנחנו יכולים לאפשר לעצמנו לחיות חיים רגילים, כמה רגילים, נורמטיביים. יחסית לעצמנו. ואנחנו חייבים להתייחס אליו ולטפל בזה, ולוודא שאנחנו מתגברים על זה. ואני זוכרת למשל, גם אצלי, כשהיה את שלב הפחד מהמזרק, וזה קרה, והיה פחד מאוד ממשי ומאוד מאוד היסטרי. כן, אבל את מדברת על פחד שלך או על פחד של... לא, של יונתן. כי אני אחרי זה אדבר גם על הפחד של הורים עם מזרק. נכון. אז היה לנו תקופה באמת ארוכה שלא היה בה תגובה אלרגית, והוא לא זכר את הפעם האחרונה שהזרקנו, ונוצר איזשהו פחד מאוד מאוד גדול. ואני זוכרת שעשינו ממש, ניסינו כל דרך אפשרית כדי להתגבר על זה. חלק מהתהליך היה בעצם להעצים אותו בלנסות לעזור לילדים אחרים להתגבר, וצילמנו סרטון שעד היום מי שצריך אותו יכול בשמחה להשתמש בו. תאמינו לי, תיכנסו ליוטיוב, איך הוא נקרא? אני מפחד מהמזרק. אני מפחד מהמזרק, תסתכלו על הסרטון. יש שם הרבה סרטונים שתשתמשו בהם. אבל לקחנו בעצם את המזרק והזרקנו אותו דרך קרטון וצילמנו את אקט ההזרקה עצמו, ובעצם פתאום רואים שהמחט שיוצאת החוצה היא נורא נורא קטנה, היא לא כזו מפחידה, וזה לא כזה ביג דיל. זה לא כזה היסטרי. לא כזה היסטרי, ותתקרבי קצת. וחלק מהאירוע בעצם קצת, הפחד קצת ירד, וכשבאמת הגיעה התגובה, אני זוכרת ששאלתי אותו אחרי שהזרקנו. הוא הזריק לעצמו? לא, אני הזרקתי לו אז, הוא עוד לא היה שם. שאלתי אותו כמה זה כאב, והוא אמר לי, אמרתי לו מ-1 עד 10, כמה זה היה נורא. הוא אמר לי 3. ואני זוכרת אני חייבת להגיד לך שאצלי הבן שלי אמר לי שזה לא כאב בכלל. כן, שוב, היה קשה קצת על הכבוד. אני אומרת את זה, כדי שמי ששומע אותנו, יבין שבאמת זה לא כואב. זה לא כואב. והתחושת ההקלה אחר כך היא היסטרית, זאת אומרת, אני זוכרת שהוא גם סיפר לי שהוא מיד הרגיש כאילו טוב. זה מיידי. וזה באמת היה מאוד עזר לו להתגבר על הדבר הזה, וזה מאוד נכון שברגע שמזריקים פשוט הפחד נעלם, זאת אומרת, ברגע שיש עברת את המשוכה, הפחד נעלם, ואני רגע אגיד לך משהו. קודם כל, הסרטון הזה היה מעולה, אני זוכרת שעשית אותו, גם העלינו אותו אז בקבוצה בפייסבוק, וגם התגובות אליו היו מעולות, והוא עזר להרבה מאוד ילדים והורים. ואני רוצה לדבר רגע על הפחד של ההורים מלהזריק. יש איזה קטע כזה, שכשהילד חלילה מקבל תגובה, והדבר הראשון שההורים עושים, במקום באמת להזריק, כן? כן. הם מחפשים את כל הסיבות, למה לא להזריק. לא, אולי זה בעצם לא, אולי זה בעצם לא 2 מערכות, אולי בעצם אפשר לתת לו פניסטין. או שהם מחפשים מישהו שיגיד להם להזריק. כן. שזה להתקשר לכל מי שאפשר. למד"א, אלינו. כן, הרבה פעמים זה לרשום בקבוצה פתאום ולשאול, לא, זה לא הזמן, זאת אומרת, זה לא הזמן. כאילו, מה אני רוצה לומר? אני רוצה לומר, אל תפחדו. לא, אם אתם מתלבטים, תזריקו. אם להזריק או לא להזריק, תזריקו. זה הזמן שצריך להזריק. זה הזמן שצריך להזריק. כשיש התלבטות, תמיד המשפט שאנחנו אוהבים להגיד, יש ספק, אין ספק. וכשעולה הספק האם להזריק, זה הסימן להזריק. אז זה הדבר הראשון. והדבר השני שרציתי להגיד בהקשר של הזריקות ושל ילדים, זה שממש ממש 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 חשוב, שברגע שהילד יכול, מבחינת הגיל שלו, הבשלות שלו, בסדר, כל ילד הוא כמובן בפני עצמו, שהוא יזריק בעצמו. נכון. וברגע שהוא מזריק בעצמו, אז גם אם היה פחד מאוד מאוד גדול,
הוא עובר בשנייה שהוא יזריק, ואז את לא צריכה להתמודד לא, עוד זה פעם. פשוט הביטחון שאני יכול לטפל בעצמי, אני לא צריך אף אחד. אם חלילה זה קורה ואמא לא נמצאת לידי, אני בסדר. זה אפשרי, אני יכול לעשות את זה. כן, וזה העצמה מטורפת בעיניי. אני חייבת גם להגיד שזה בשבילנו. גם בשביל, קודם כל בשבילם. שאנחנו נהיה רגועות, שאנחנו יודעות אבל שאנחנו יודעות שהם יכולים, תקשיבי, יש את החיים שלפני ואת החיים שאחרי, אני אומרת, זה חד משמעי. ואני רוצה גם להוסיף עוד משהו, שחלק גדול מחוויית החוויה הזו של תגובה אלרגית ופינוי והזרקה, זה גם מאוד תלוי בנו ההורים, וזה מאוד, כמובן שזה רגעים מאוד מאוד מפחידים, אבל אני זוכרת בתקופת זמן הזו מאוד ארוכה שלא היה לנו תגובות, שממש הכנתי את עצמי לרגע הזה, שתגיע התגובה, איך אני רוצה להתנהג בשביל להפוך את החוויה הזו. ועמדת בזה, שמחת לך שהתנהגת? כן, מאוד, מאוד. אני חושבת שהכנתי את עצמי מאוד, ממש עבדתי על עצמי, איך אני רוצה להתנהג. זה ממש חשוב, כי בסוף אנחנו כל הזמן חושבים עליהם. נכון, לא. ואנחנו לא חושבים על עצמנו. חשבתי על איך אני רוצה להתנהג, כדי שהחוויה שלו תהיה אחרת. וגם החוויה שלך הייתה אחרת בגלל זה. נכון. עשיתי, קודם כל פחדתי מאוד, אי אפשר לקחת את הפחד והחרדה ממני, כן, זה היה רגעים כאילו מאוד קשים, אבל הכנתי את עצמי, כאילו עשיתי עם עצמי כמו סימולציה לאיך אני אתנהג ברגעים האלה, למרות שכביכול זה, את יודעת, אנחנו שומרים מאוד מאוד, הבית נקי, לא היה סיבה לזה, אבל הכנתי את עצמי, just in case, כי את יודעת, כי זה בדיוק כמו שאמרת, את יודעת שהחיים אלרגיה למזון, שזה מתישהו יקרה, בסוף זה יום אחד יקרה, את יכולה לשמור, את יכולה לזה, אבל בואו, הילדים שלנו הם לא בתוך בועה, וזה הגיע גם ולא באשמתנו, וזה הגיע, וזה יכול לקרות. אין פה גם כשזה מגיע באשמתנו, זה לא באשמתנו. לא יכלתי למנוע את זה, זה לא שכאילו לא שמתי לב למשהו קטן, לא יכלתי למנוע את הדבר הזה, אוקיי? זה קרה, וזה מה יש. וההכנה הזאת אפשרה לי להיות שם בשבילו, ולהפוך את החוויה הזאת לחוויה, אפשר לומר, כיפית קצת. גם בשבילך אבל. כן, גם. כי בגלל שהצלחת לעמוד. כאילו היינו לעמוד. עסוקים בבדיחות, והכל היה נורא נורא מצחיק, והומור שחור, והיינו ממש כאילו, את יודעת, בטוב, בכיף, לא נכנסנו למקום הזה, לא אפשרנו לפחד להיכנס לתוך המקום הזה, היינו עסוקים כל 4 שעות האלה, בלהעביר אותם בכיף. בסדר, זה משחקים, באמת. בדיחות, באמת. וזה עבודה שאנחנו צריכות לעשות עם עצמנו, ולהכין את עצמנו, לאיך אנחנו רוצות להתנהג ברגעים האלה. ביום שזה יקרה. להכין לנו תוכנית, מין תוכנית מגירה כזאת, את יודעת, כמו ש... יש לך תמיד תוכנית מגירה למה יקרה אם? מה יקרה אם? כאילו חשוב לי שאנשים שמסתכלים עלינו עכשיו, או שומעים אותנו, לא יגידו לעצמם, טוב, נו, אלה הם גיבורות, הם מיוחדות. לא. האחד, אנחנו ממש לא גיבורות, אנחנו חוות בדיוק את מה שאתם חווים, אנחנו חיות את החרדה ואת הלחץ, בדיוק כמו שאתם חיים וחיות אותם, ואני רוצה לומר שמה שאנחנו אומרות עכשיו... ההבדל היחיד זה שפשוט יש לנו לפעמים ראייה קצת יותר רחבה, כי אנחנו מדברים עם המון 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 הורים, ונתקלים בהמון המון מקרים שהם לא שלנו, וזה מאפשר לנו להסתכל לפעמים מבחוץ קצת על המקרים, אבל מעבר לזה אין שום שוני, זאת אומרת, אין לנו שום יתרון מעבר לזה. ואולי היתרון היחיד זה שבאמת כאילו הילדים שלנו הם כבר יחסית גדולים, נכון. אז כבר עברנו איתם באמת המון המון סיטואציות, אז גם יש לנו ניסיון של חוויות אישיות, שאנחנו יכולות לחלוק מהניסיון שלנו, אגב, גם מדברים שאנחנו עשינו טעויות ולמדנו, ונהיינו יותר טובות אחר כך. כן, בהחלט. ואף אחד לא חף מטעויות. אף אחד לא חף מטעויות. אני כל יום עושה טעות, לפחות אחת. זה רק עושה אותך אנושית. זה רק עושה אותי יותר טובה מחר. כן. זה רק הופך אותי להיות נעמה יותר טובה ביום של המחרת. נכון, אני מסכימה עם זה. כן. אז כן, זה משהו שחשוב לשים אליו לב ולהיות מודעים אליו, ואנחנו לא מפחדים מתגובה אלרגית. אנחנו מפחדים מתגובה אלרגית. לא, אנחנו מפחדים מזה שלא יהיה מענה. אי אפשר לחיות את החיים שלנו בפחד מתגובה אלרגית, כי תגובות אלרגיות יהיו. אנחנו כמובן נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי למנוע אותם, אנחנו ננסה לנהל את הסיכונים שלנו בצורה הכי בטוחה שיש, אבל גם אם נעשה את זה, זה לא אומר שזה לא יקרה. כן, אבל מה שאת אומרת עכשיו זה שונה מלהגיד, אנחנו לא מפחדים מתגובה אלרגית. אני מסכימה איתך שאנחנו צריכים קודם כל להבין שזה יכול לקרות, זה כנראה יקרה. אני מפחדת שלא יהיה מענה, שהוא לא יזריק לעצמו, שלא יהיה מישהו,
ברור שכן, זה מפחיד. לא, אני אומרת, אני רוצה להגיד שזה בסדר גם לפחד מזה. נכון, זה בסדר וזה לפחד מזה. בסדר, אני מפחדת מזה, אני אומרת גם על עצמי, כאילו כאלרגית. אני לפני שבוע, היה לי תגובה אלרגית. הסימנים עוד... אני לפני שבוע היה לי תגובה אלרגית. אני מפחדת מתגובה אלרגית, אחותי. נכון, ואני אנחנו מפחדים מזה, ברור שאנחנו מפחדים מזה. וסבבה שנפחד מזה. החוכמה היא... אבל זה לא יכול לנהל לנו את החיים. יפה. יש הבדל בין פחד שהוא משתק אותך, לבין פחד שהוא גורם לך להיות יותר דרוכה. נכון, אני מסכימה עם האמירה הזו, כן. אני מבחינתי, הפחד הזה גורם לי להיות יותר דרוכה. אני לא מתביישת להגיד גם שאני מפחדת. אני מכילה ומבינה את ההורים שישבו מולנו ויגידו אנחנו מפחדים. אבל לא לתת לפחד לנהל אותך, ובעיקר לדעת שיש לך איך לטפל בעצמך, נכון. זה עושה את ההבדל. אני מסכימה מאוד עם ההבחנה. עם הניסוח מחדש. עם הניסוח מחדש. של הנושא הזה. כן, נכון. אז כן. אז כמו שאמרנו, אנחנו לא יכולים לתת לזה לנהל לנו את החיים. ועם כל זה שאנחנו פתאום צריכים ללמוד לחיות לצד האלרגיה, והחיים שלנו משתנים. אנחנו צריכים ללמוד לתכנן את החיים שלנו אחרת. מותה של הספונטניות. וואו, כן, רגע שנייה, אני אשים... שימי לנו אות. רגע שנייה. מתאים. מותה של הספונטניות. רגע עצוב. כן, אני חושבת שבהתחלה זה היה לי קטע מאוד קשה. כן. מותה של הספונטניות. כן. אין יותר דבר כזה להחליט, אוקיי, יאללה, בואו נצא לסוף שבוע, בואו, כאילו, הכל צריך להיות מאוד מאוד מתוכנן, הכל צריך להיות מאוד מהודק, אסור להשאיר דברים. זוכרת את עצמי, יוצאת לקנות ספרים לבית ספר, עם תיק אוכל, כי אני יודעת שאני אתעקש שם 3 שעות, ואם הוא ירעב פתאום, עם תיק אוכל קטן. אני כאילו הכי התבאסתי, נגיד, מהקטע הזה שאי אפשר שנייה רגע להיכנס לאוטו, לנסוע עכשיו לאיזה יום לכנרת, נגיד, ומקסימום עוצרים בדרך ואוכלים כאילו בקטנה. כן, לא. זה הדברים שהיו לי הכי קשים בהתחלה. היום זה כבר לא קשה לי. אבל... תרגלים לכל. אחד אני באמת... זה הופך להיות שגרתי נורא אצלנו כבר, כאילו החוסר ספונטניות זה הופך להיות אצלנו נורא שגרתי. כן, גם כאילו אני חושבת שזה גרם לי להיות תמיד ארוחה. נכון, תמיד אגב יש לנו במקפיא. ממש. שלוף. ממש, תמיד. אגב, זו עצה ממש חשובה. כן, חד משמעית. אני תמיד ארוחה. אקסטרה מקפיא. המקפיא שלי תמיד מלא באוכל. עכשיו החלטנו, נניח, בטעות, להיות עוד פעם ספונטניים, אני פשוט שולפת מהמקפיא ותמיד יש לי. תמיד יהיה לי משהו. תמיד. אז לכן היום זה כבר כאילו פחות מגביל אותי, למדתי להתמודד עם ההגבלה הזאת שבהתחלה הייתה לי מאוד מאוד קשה. אגב, בפעם האחת שעשיתי את הטעות ואמרתי, טוב, נו, לא נורא, מה יכול להיות, כאילו, אנחנו יודעים להיזהר, כאילו, מה יכול להיות? ואז עשינו את זה, ואמרנו, טוב, נלך לאיזה מסעדה שכאילו הכי בטוח, ומצאנו את עצמנו מסיימים את היום במיון, בפוריה שם. אני זוכרת את הטיול לטבריה הזה. אבל שלא ישתמע מדבריי שאסור לאכול בחוץ, אני נגד האמירה הזאת, אוקיי? לא, אבל צריך להיות פשוט צריך ניהול סיכונים, זה הכל. גם בזה צריך להיות מאוד מתוכננים. ואגב, זה מאוד משתנה בין אלרגן לאלרגן. מאוד משתנה בין אלרגן לאלרגן, מאוד משתנה באזור. גיל הילד, אזורים. אזורים בארץ. מאוד משתנה שבתות, לא שבתות, זאת אומרת סופי שבוע, הרבה פעמים אנחנו חיים בכל זאת בישראל, יש המון מקומות שאולי נגיד רגילה לאכול בהם ביום חול, אבל בשבתות הם יכולים להיות סגורים, אז כדאי שתבדקי את זה קודם, ולכן גם היציאה החוצה, אני לא אומרת לא לאכול בחוץ, על אף שנכוונו קשות באכילה בחוץ, אני לא אומרת לא לאכול בחוץ, אני אומרת האכילה בחוץ גם חייבת להיות מתוכננת, אין ספונטניות גם בזה, תבדקי לפני. מתוכננת, וגם עם כמה שפחות סיכונים, זאת אומרת, היא עדיין חייבת להיות, אנחנו צריכים לבדוק, אנחנו צריכים לדבר, אנחנו צריכים לוודא, זאת אומרת, לא להקל ראש, אבל גם לא, זאת אומרת, אני גם לא אומרת לא, מוחלט, אוקיי? אבל לא לקחת סיכונים מיותרים בגדול, כאילו זה... אפשר לקחת סיכון, פשוט עדיף שהסיכון יהיה מחושב. סיכון מחושב, בדיוק, כן. בדיוק. וכן, והספונטניות מתה, ואנחנו מתכננים את החיים שלנו אחרת, ולומדים לחיות עם זה. אני חושבת שלקח לי באמת משהו כמו 4 שנים, מאז אבחון האלרגיה, עד שלמדתי לנשום ולתכנן את החיים שלי, וכאילו להרגיש שאני בשגרה, ואני כבר
לא, כאילו אני מנוהלת. עדיין עובדת בזה, אבל אני מנהלת את זה. אני מנהלת את זה, וזה לא מנהל אותי. וזה לוקח זמן, וזה בסדר אגב שזה לוקח זמן. כאילו... כן, כי אני אגיד לך למה, כי גם בסוף לוקח זמן עד שאת מצליחה להתמודד עם כל הסיטואציות. נכון. כי את יכולה עכשיו, אוקיי, להגיד, אוקיי, עכשיו אני רגילה, כאילו התרגלתי, אני חיה נכון. אבל זה עדיין יפתיע אותך, כל מה שאת עוברת בדיוק, בקבוצת גיל, את עוברת את מקבלת שלבים. סתירה עוד פעם. אז אני אומרת, זה באמת נראה לי כמו זמן הגיוני, כאילו שאת אומרת, אוקיי, כבר קשה להפתיע אותי כבר אחרי 4 שנים, כאילו אני כבר יחסית מורגלת. לא, אבל זה עדיין מפתיע אותך לפעמים, כאילו כל מי שעוברת קבוצת גיל, ואגב, משהו מאוד חשוב שזה באמת לחנך את הילדים שלנו עם ראייה לעתיד, כאילו עם תמיד להסתכל 2 צעדים קדימה. כל עוד אנחנו אלה שמנהלים ומפקחים על הילדים שלנו ועל האלרגיה, יגיע היום שבו הם יוצאים לבד לעולם, והם בני 15, 16, 17, ופתאום הם צריכים להיות אחראים לעצמם. לא משנה, 13, כן? הם צריכים להיות אחראים לעצמם. אי אפשר פתאום לזרוק עליהם את האחריות ביום אחד בעיר. זאת אומרת, זה משהו שצריך מגיל מאוד צעיר, לעבור אליהם ולהיות חלק מהשגרת חיים שלהם, והם צריכים לגדול עם זה. ואז זה גם הופך להיות הרבה פחות טראומטי עבורם. זאת אומרת, ברגע שאתה רגיל לזה מגיל 0, נכון. אבל ברגע שאתה רגיל לזה מגיל 0, זה כבר לא משהו, זה כאילו אתה רגיל, זה ככה אתה חי, ככה נולד, אתה לא מכיר אחרת. לעומת משהו שנזרק עליך פתאום בגיל 10, שהוא גם ככה גיל קשה, בלי קשר לאלרגיה למזון, אז פתאום אתה מתחיל לשנוא את החיים וכל דבר שקורה איתם. אז כאילו, כן, להכין אותם לזה, ממש מגיל מאוד מאוד צעיר, אני חושבת שזה משהו ששתינו עשינו. כן, אני חושבת שגם דיברנו על זה בשלב מסוים, על זה שלתת להם את האחריות ולסמוך עליהם, וללמד אותם שהם יכולים לשמור על עצמם, שזה, בואי. קריטי. זה ברמת כישורי חיים, כאילו הבסיסיים שאנחנו צריכים לתת לילדים שלנו, וכמובן דיברנו עכשיו ארוכות על העניין של המזרק, שהוא חלק בלתי נפרד מזה, אבל אין ספק שהחינוך הזה מגיל מאוד מאוד צעיר, לזה שאתה יכול לשלוט, וזה בשליטה שלך, זה בידיים שלך, ואתה יכול לשמור על עצמך ולהגן על עצמך ולטפל בעצמך, בעיניי זה כאילו בכל העולם של החיים, של ההתמודדות עם האלרגיה, החלק הכי חשוב. נכון. כן, אבל בואי נעבור לנושא הבא שלנו. נושא נורא כיפי, אוקיי? נורא נורא נעים. ההתמודדות עם הסביבה. נעים לנו, נעים לנו, נעים. איך בא לי להפריע לכם איך בא לי להיות בסביבה. אל תאכלו ולא עכשיו ותאכלו אחר כך ואיך, זה נורא כיף. בואי נודה על האמת. קמתי בבוקר. אנחנו קמות בבוקר ורוצות את זה. ובא לי לריב עם אנשים. התפיסה הזאת, כאילו אנחנו נהנות מזה, להגיד לאנשים לא לפתוח במבה, או לא להכניס חלב. או לאכול קוטג' אחר הצהריים ולא בארוחת 10. כאילו התפיסה הזאת שזה נעים לנו. לא בא לי להציק לכם, לא בא לי לבקש טובות, נמאס לי גם להיות האמא שכל הזמן מבקשת ומתקשרת וכל יום הולדת, נמאס לי, לא מעוניינת, לא רוצה, אבל אין לי ברירה. נמאס לנו. אין לנו ברירה. אנחנו בסך הכל מנסים לשרוד את העולם המטורף הזה עם הילדים שלנו. גם בואי, מי שישמע מה ביקשנו. כן, גם די, נמאס לנו גם להתנצל כל הזמן. אנחנו לא רוצות להתנצל יותר. די, מספיק, באמת, זה גם ככה קשה מספיק, לא, כאילו אני באמת לא צריכה גם להכיל את הפרצופים שלכם. בדיוק. ואת הריחולים עליי מאחורי הגב. כן. אני עד היום זוכרים אותי בגנים ובבתי ספר של הבן שלי. כן, נעמה, כן, עם הילד האלרגי. אני זוכרת שיום אחד באתי לאיזשהו מקום, הוא הילד האלרגי, והתעצבנתי נורא, אמרתי לה, לא, קוראים לו יונתן, וכן, יש לו אלרגיה למזון, אבל הוא לא הילד האלרגי. תפסיקו לקטלג את הילד שלי כילד האלרגי. זה במה מעצבן. נכון. כבר שנים שלא עשו לי את זה, כן? הוא כבר גדול וזה, אבל כן, זה לגמרי אחד הדברים שנורא עצבנו אותי, שהתייחסו אליו, כאילו הוא לא ישות, הוא הילד האלרגי. אגב, אני חייבת לומר, בהקשר הזה אנחנו לא מתנצלות יותר, כאילו על זה גם לא נעים לנו, אבל אנחנו לא מתנצלות. גם לא בא לנו לבקש טובות, אבל אין לנו ברירה. אין לנו ברירה. אנחנו תלויות. הסביבה פשוט לא מבינה את זה, והיא מאוד חסרת סבלנות כלפי האיסור הזה של הכנסת אלרגנים לכל מיני מקומות. לא, כאילו אוכל באמת, עם כל הכבוד, מדינת ישראל ויהודים בכלל, והקשר שלהם עם אוכל, הוא
הוא כאילו, סליחה, אחת הבעיה. זה בעיה מאוד גדולה, כאילו זה בעיה מאוד רצינית. הכל סובב סביב אוכל. הכל סובב סביב אוכל, ואוי ואבוי מישהו יגע לכם באוכל, אם הילד לא אוכל את זה, כאילו, מה אני... ממש ככה. די, באמת. אני אגיד לך אבל משהו, שאולי, את יודעת מה, איך אומרים, דעה לא פופולרית. כן. בסדר? אני רוצה להגיד שיחד עם זאת שכאילו אנחנו, באמת אף אחד מאיתנו לא אוהב להיות במקום הזה של להגיד מה אסור וזה ולבקש. נכון. אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו, האוכלוסייה שלנו חוטאת לזה. יכול להיות, נכון, אני מסכימה עם זה לפעמים. ואני חושבת שבגלל שממילא זה, איך אומרים, נמצא במקום הרגיש הזה, כן. שהלא נעים לאף אחד ולא נוח לאף אחד, לא לנו כמבקשים ולא לסביבה שלנו שאנחנו מבקשים ממנה, אז גם מה שלא חייבים לבקש, אל תבקשו. אל תבקשו. כן. לא, גם בסוף בואו, בינינו, אנחנו באמת כאילו תלויים בסביבה, בשיתוף הפעולה שלנו, בשיתוף הפעולה שלהם, כדי לשמור על הילדים שלנו. האובר לא עוזר. ואנחנו, לא, האובר להפך, יוצר אנטגוניזם שבסוף בא לרעתנו, כי בסוף סליחה, ביפ! זה יהיה ביפ. בסוף אומרים, די כבר עם האלרגים האלה וכל הבקשות שלהם וזה, ולא מתייחסים לשום דבר. אני חייבת לתת לך דוגמה מאתמול, בסדר? כן. דיברה איתי מישהי שהיא מנהלת איזה גן, והיא שאלה אותי האם זה בסדר, כי היא לא כך יודעת מה לעשות עם זה, שההורים של הילד האלרגי לסומסום דרשו שכל הגן יביא לכריכים לגן רק פיתות מסוג מסוים. לא, זה לא בסדר. אז תקשיבו, אז אני אומרת לצד זה שאנחנו צריכים לבקש את מה שאנחנו צריכים לבקש, אסור לנו לבקש את מה שאנחנו לא צריכים לבקש. הגוזמה היא באוכרנו, היא פוגעת בנו, היא פוגעת בילדים שלנו. וגם בואו לא נשכח, אוקיי? עם כל הכבוד, האלרגן עלול להכיל, אוקיי? הוא עלול להכיל כשמו כן הוא. הוא לא יקפוץ על הילדים שלנו ויהרוג אותם אם הם לא יאכלו אותו. אם זה רק יהיה בסביבה שלהם. שנייה רגע, בואו ננשום. בואו נלמד שנייה לנשום עמוק. ולנהל את הסיכונים שלנו, נכון. זה לא... כן, גם כאילו לא צריך... אני אומרת שוב, לצד הדברים שחייבים לבקש, ולצד הדברים שהם מחויבי המציאות, כי אין לנו ברירה, נכון. אנחנו צריכים להיות מאוד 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 זהירים. וגם רגישים לאנשים שנמצאים מולנו. זאת אומרת, עם כל זה שנמאס לי מהתגובות של התגובה, אנחנו גם צריכים להיות רגישים לזה שבסוף מולנו נמצאים הורים וילדים, ואנחנו לא צריכים להפריע מעבר למה שאנחנו חייבים, אוקיי? מצד שני, אוקיי, אני לא חושבת שאנחנו, לא את ולא אני, מנסות להגן פה על אף אחד אחר או לזה, אנחנו תמיד בצד של הילדים האלה, נקודה. ברור. לא, חשוב להגיד את זה. אבל גם שאמרנו את זה עכשיו, זה הצד של הילדים האלרגיים. נכון, לא, אני פשוט... כי לעורר אנטגוניזם כלפי הילדים האלרגיים, זה לא פחות חמור. נכון. מה מעצבן אותי? בתכלס? רגע. מה מעצבן אותך? מה מעצבן אותי? מה מעצבן אותי? מה מעצבן? אז מה מעצבן אותך? מה מעצבן אותי? תקשיבי, אם אנחנו רוצים לדבר על מה שמעצבן אותי, זה 3 פרקים של הפודקאסט שלנו, רק על דברים שמעצבנים אותי. בסדר, בואי, בכל זאת, תני לנו משהו אחד. זה פינתנו הקבועה. תתחיל להיות קבועה מעכשיו. מה מעצבן אותי? מה מעצבן אותי? מעצבן אותי שקוראים לילד שלי הילד האלרגי. וואי, זה נורא שקוראים לילד האלרגי. זה בלתי נסבל. זה לא כל משהו. הוא ילד עם המון תחביבים, והוא ילד חכם מאוד ונפלא ורגיש ומצחיק ומדהים. וכן, יש לו אלרגיה. אבל הוא לא רק הילד האלרגי, תפסיקו, כל לא הילד האלרגי. מה עוד מעצבן אותך? אותי מעצבן בעיקר חוסר סובלנות. אני מודה שזה נורא מעצבן אותי. חוסר סובלנות וחוסר הכלה של הסביבה מאוד מאוד מעצבנים אותי. גם מעצבן אותי שהשטראוס לא יחזירו את השוקולד ללא אלרגנים. בדיוק, באתי להגיד שמעצבן אותי ללכת לסופר ולגלות שהקורנפלקס שהילד שלי היחיד שהוא אוהב, פתאום שינו את האזהרה ואין יותר. יודעת מה הכי מעצבן אותי? כן. איזה אזהרת אלרגנים הכי מעצבנת אותי? איזה?
נכון, יש את המכיל, יש את העלול להכיל, כן. אבל יש את ההזרה באמת היצירתית ביותר שקיימת. כן. במכיל ובעלול להכיל זה בסדר לך, כן. יכולה לאכול את זה. אבל אז היצירתיות לא עלול נתנה להכיל להם מנוח. במפעלנו מיוצרים גם מוצרים שמכילים את כל רשימת האלרגנים. את כל לא, יש רשימת כאלה שגם לא האלרגנים. טורחים לרשום לך את כל הרשימה, אלא פשוט אלרגנים נוספים. זה ממש מעצבן אותי. זה מאוד מעצבן אותי. כי אז תרשמו, עלול להכיל. מה אני אמורה להגיד? רגע. מה אני אמורה לשים במידע הזה? אם זה לא נמצא בעלול להכיל, מה אני אמורה לשים במידע הזה? או שאני יכולה, או שאני לא יכולה. מה אני אמורה לעשות עם המידע זה הזה? בלתי נסבל. כן. אז זה מעצבן אותי. גם אותי. יש עוד משהו שמעצבן אותך? וואי, יש מלא דברים שמעצבנים אותי, אבל בואי נשמור מה מעצבן אותי קצת לאבא, לפרקים הבאים. כי כמו שאמרתי, אני יכולה לעשות מה מעצבן אותי עכשיו 3 פרקים שלמים מלאים. עונת מה מעצבן אותי. עונת מה מעצבן אותי. טוב, אז אנחנו מקוות ש... את יודעת מה, לא, אני רוצה לפני שאנחנו סוגרות להגיד מה מעצבן אותי ידעתי שלא אחרון. תוכל לעמוד בזה. מה מעצבן אותי אחרון? כן. נגיד אם הילד שלך קם בבוקר של הטיול עם חום. אומייגאד, מה מעצבן אותך? רגע. אומייגאד, זה בלתי. מה מעצבן אותך? שכולם עצבנים על זה שכביכול הטרחת אותם לחינם. או, ואתה חייב ללכת. והצד השני של זה... ואם הוא לא קם עם חום, וסתם קם בוקר ווואלה, לא בא לו. לא, אבל הצד השני של זה שכולם מתקשרים אלייך לשאול, אז אפשר להביא במבה לטיול? או אם לא הודעת להם, אז למה לא חבל שלא אמרת הודעת לנו. לפחות הילדים היו יכולים להביא במבה לטיול. כי באמת, כאילו, הטיול שלהם נהרס. וואו, זה איך אפשר לחיות מעצבן אותי. ככה? אוקיי? איך אפשר לחיות בלי במבה? מעצבן. זהו. כן, לא, אני לגמרי, חלילה גם, זה גם בלי שום קשר, גם לא טיול, גם, את יודעת, מספיק איזשהו, כל מפגש כלשהו, שילד מתוכנן ללכת, ונגיד שברגע האחרון, לא יודעת מה, אבל לא בא לו. ואת מוצאת עצמך לפעמים מרגישה כאילו מה, אני אמורה לשכנע עכשיו את הילד שלי ללכת למקום שהוא לא רוצה, רק כי התחשבו והתארגנו? ממש. אז אני אמורה להכריח אותו ללכת? כי אז לא נעים. כי לא נעים? לא, אז נעים מת מזמן. בדיוק, אבל התחושה הזו שבכלל אנחנו צריכות להתמודד עם זה, להרגיש את זה, כאילו זה בלתי נסבל. אז נראה לי אז שיהיה לכולנו ערב טוב. אנחנו מקוות שהרביעי היסטרי שלנו השאיר אתכם בקצת היסטריה. קצת היסטריה. לא בהיסטריה, אנחנו לא רוצות היסטריה. היסטריה טובה. בהיסטריה בקטע טוב. כן. אבל אנחנו נשמח ממש שתגידו לנו מה אתם רוצים לשמוע. תשלחו לנו, לא, גם תשלחו לנו מה אתם ואתם רוצים לשמוע. וגם תשלחו לנו חוות דעת ופידבק על הפרק שלנו, אנחנו נשמח. רק אל תקטלו אותנו, כי אז יגרום לנו לא לעשות יותר. סתם. כן, ואנחנו עברנו טבילת אש היום. תמחאו לנו כפיים, תשימו לנו כפיים. נראה לי שמגיע לנו כפיים. תודה. אנחנו לא עפות על עצמנו בדרך כלל, זה לא נורמלי לנו. מה שקורה כאן. אנחנו תמיד עפות על עצמנו, כן? שקרנית. וזהו, אבל צלחנו את זה, כל הכבוד. עשינו את זה, אחותי. רביעי היסטרי. נתראה ברביעי הבא. בשבוע הבא.